شقلي خكيبة قبر داقاني يديد دريلي ومزبري ومزبري وقب عين قول يا مخيلي قول يا صرخ لي مبلي بخيلي داويد ارقلي سيبا ديد قول يا شقلي روش قول يا تقطعلي قم طاقني قم مابلي قم شاول اميلي قم مانديلي שמואל הנבי, סלה, בדי שייטלה, חיילה מנון גובלה, קטה מנון לחזלה, דוד, מבשר ארבה קמי סלה, דן מלכות, ברשת רלה, מנדו יומה, דוד זורה וסמוקנאיה וסקילה ומלך ישראל ואלה. זק ברוך, גבית. זברתי. דבי זורה וסמוכנאי אבאלו אך בבאו אך ועשה לך מבאלו גטורני בשר אלבק מנדלי דבי גטורני תגיעני תולי בטמבור מחלי מילד אברהם ישעיה יעקב אלם סולל אך גודן תורני חכב רשמלי דדגול יד פלשתינאי בתקום ישראל סוערים בוזלי ודוד מן קחריתי תולי בחלי ושעקפי גודן תורני תדיאני מגובלי אך כושלל מיידן, קום גולי תחמל לי ומת גולי אנסלי אך חבר דחה כפאו, גבר דחה אני ידיד אדרי לי וקמז ברי, וקמז ברי כפא כמר פלי גוגב אין, גול יד מחלי, גול יד שרחם פלי בחלי דאבי זה לשחלה, סייפת את גול יד, ריש גול יד חטא לי חנטעני אחם שאול קמל מבלי קמנדלי אח שמואל הנבי סלל בלי שתלה חייל המנון גובלי כתמנו לחזלי אח גול דוד בשר ארבה קמי סלה דן מלכות ברשת רלה ומנדו יום הדוי זורף סמוקנאיה וסחילה ומואח מלג ישראל ולה סיפור דוד מלך ישראל ולה